טוב ויודעים את הזכויות שלנו ויודעים איך להיאבק בהם אבל אתם לא יודעים יודעים לראות נתתנו מכות אתם לא יודעים איך משתמשים למה הפסקת לצלם? בואו, בסננו תצלם את הדיבורים שלי אני רוצה שתקשיבו לדיבורים האלה הרי כל הזמן אומרים לכם שאנחנו טרוריסטים ואנחנו רוצים ללחם בכם אנחנו רוצים לחיות להתפלל להיכנס לבתי הספר שלנו לבתים שלנו לאדמה שלנו זה טרור זה? כולם סקטה לחיות זה טרור? כולם סקטה להיאבק על הזכות שלנו לחיות זה טרור? אתה היית רוצה שיעשו את זה באחות שלך ובאב שלך ובאמא שלך ובאבא שלך? הרי יש מי שעשה בכם את זה לפני עשרות שנים. אללה אווינה, אללה אוויק ואווינה יא רב. יש מי ששלט בכם, שטפח אתכם לפני עשרות שנים. לא למדתם את הלקח. מה הלקח מההולוקוסט? אל תרצח ואל תהיה גזען, נכון? נרצחו לכם 6 מיליון, למה? ולאחרים גם מיליונים שאתם שומעים. אללה מוסלם חושבת הכנסת.